אז שוב, שלום לכולם, מי שלא מכיר אותי, שמי סלאבה, ואנחנו ביחד עם המרצים מדהימים בתחום של עסקים, יזמנו כנס שנקרא איך למגנט אליך לקוחות. אני רוצה להודות, ככה לפני הסיום, לחברת פלנט, שזה ארגון נטוורקינג אונליין, ששם הכרתי מלא אנשים בעלי ידע רב, מדהימים שירצו פה בכנס, אז אתם גם כן מוזמנים בהמשך להתחבר, אני אשאיר לכם כתובת, ואנחנו נתקדם להרצאה הבאה שלנו עם דוקטור אליזבטה לוין, שאני באופן אישי מאוד אוהבת אותה, וזאת מרצה עם המון ידע במגוון תחומים, והיא תדבר על איך בעצם בונים מוניטין, שטוב שם משמן טוב. אז ליזה, בבקשה, הבמה היא שלך. שלום רב לכולם. אני שמחה עוד פעם להיות בפסטיבל של סלאבה. והיום, כפי שסלאבה כבר אמרה, הנושא של השיחה שלנו תהיה טוב שם משמן טוב. אני אבנה אותה משלושה חלקים. שנים רבות אני חקרתי ולמדתי על חיים של הרבה מאוד אנשים. מאות, אם לא אלפי, ביוגרפיות וקורות חיים של אנשים בדקתי, ובין היתר גם תשומת ליבי הייתה מרותקת לשאלה איך הם הרגישו אחרי שהשיגו את אותם המטרות שהציבו לעצמם. האם הם עצמם היו מרוצים מזה, מאושרים מזה, מה זה נתן להם אישית, ומה אנחנו יכולים ללמוד מזה? אז על כך חלקית כתבתי בספר שלי גם תאומים שמימיים, ששם דיברתי על אנשים שנולדו באותו יום, באותה שנה, ואיך הם ניצלו את אותם ההזדמנויות שהחיים נתנו להם. האם הבחירות שלהם תמיד היו זהות, או שניתן ללמוד משהו מהבחירות שלנו, ומהו חופש הבחירה שלנו, מהם הגבולות של חופש הבחירה. ובספר השני שלי, של השעון הפניקס, הסתכלתי גם להצלחה של אנשים בהיבט הרבה יותר רחב, שאיך אנחנו יכולים להבין את זה אחר כך, לאחר המעשה, ברוח השעה וברוח הזמן. האם הם באמת תרמו את אותה תרומה לעצמם ולסובבים אותם, כפי שחשבו על זה? ומה אנחנו שוב יכולים ללמוד מזה מבחינת הזמן, מבחינת הרגע, של עשייה, מבחינת ההשלמה של העשייה שלנו, בסופו של דבר. אז היום אני אנסה לקצר את זה בשלושה חלקים. בחלק הראשון אני אדבר על כמה דוגמאות הבולטות ביותר מהמחקרים שלי, ובחלק השני אני בפעם ראשונה אשתף אתכם בניסיון מה שנקרא מבית אבא, ממה שאני למדתי מהדורות הקודמים של המשפחה שלי. והיום נהוג מאוד ומקובל שבסוף נותנים כמה טיפים או כמה כללים לפי השיטה, איך אנחנו עובדים בשיטתיות כדי להשיג את משהו. אז גם אני הפעם ניסחתי כמה כללים שהם חלק מההוויה ואורח חיים שלי אישית, ואני אשמח לשתף אתכם ולתת אותם בצורה מסודרת. אז אנחנו מתחילים מכך שאחד האנשים שבטח ובטח הצליח, גם מבחינת הכסף וגם מבחינת התהילה וגם מבחינת אותם המטרות שיציב לעצמו, זה אלפרד נובל. הוא הצליח להקים תעשייה שמייצרת את חומרי נפץ. הוא גם ימציא חומר נפץ. והכסף שקיבל וזכה מכך, הוא היה כסף בעל יאומן. ובטח בלשון של המפגש של היום, הוא מגנט לעצמו המון לקוחות. אבל האם היה מאושר? זאת השאלה. מה הוא הרגיש בסופו של דבר? וכאן אני מדברת אתכם גם בתור חוקר שעושה כבר לפחות 10 שנים, בנובליסטיקה, בתחום של החקר פרסי נובל.
ומה שלמדתי על חייו של אלפרד נובל, שהיה איש ממש עצוב בסוף חייו. עצוב זה לא מילה, הוא פשוט נכנס לדיכאון. כי הוא חלם, החלום שלו היה לפתח חומר נפץ למטרות נשגבות של אנושות, כדי לסלול כבישים, כדי לסלול מנהרות בתוך ההרים, וכל מיני דברים ששם אנחנו זקוקים לעזרה של חומרי נפץ למטרות של שלום. אבל מהר מאוד הוא הבין שלא כך הוא. אנשים השתמשו בהמצאה שלו למלחמה, לצרכי המלחמה אחד בשני. ולא די בכך, אחד האחים שלו גם מת בצורה זוועתית בזמן הניסיונות שנעשו במפעל שלהם בעת פיתוח חומרי נפץ. אז גם הכאב האישי וגם הכאב של אנושות גרם לו להגיע לדיכאון. ומתוך הדיכאון העמוק שהוא היה בו, הוא ניסה לחפר על מעשיו, ולכן הוא יסד את הפרס נובל. כל הכסף שהוא זכה לו במהלך חייו, הוא רצה להפנות לצרכי הפיתוח, הטכנולוגיה, למען חיי שלום עלי אדמות. וכך לפני ההליכה מהעולם הזה, בגיל צעיר יחסית, בסך הכל 63, הוא השאיר לנו את כל הכסף שלו כדי לקדם את המומחים, גם סופרים וגם מדענים, שיפתחו כלים ויתנו כלים לחיים הרבה יותר שלווים ומספקים עלי אדמות. אבל בעצמו לא הצליח להיות איש מאושר. האם אותה מטרה שיציב לעצמו, לתת, להעניק את תחושת האושר לנשים, וגם לקדם את החיים של היוצרים, הן בספרות והן במדעים, האם זה באמת עזר לאנשים להרגיש את עצמם שמחים ומאושרים? גם כאן העובדות בשטח לא בדיוק מסמכות לעתים קרובות. לדוגמה, ואני מביאה רק את הדוגמאות הכי זועקות והכי בולטות. הסופר והמשורר השוודי, הארי מרטינסון, וסליחה, אני חייבת לחזור, כי לא סיפרתי באמת עם מה יצא מן החיים אלפרד נובל, האמרה המאוד חשובה שלו, מוניטין טוב חשוב יותר מחולצה נקייה, בשונה ממוניטין, את החולצה אפשר לחבס, ואת המוניטין אי אפשר לחבס, וזה מה שבאמת גרם לו להיות בדיכאון. אז לגבי הארי מרטינסון, איש ספרות שוודי, שהיה די פופולרי וכולם מציינים שהכישרון שלו בלט באותם השנים בשוודיה, הוא זכה בפרס נובל על הספרות ועל השירה שלו. האם זה עשה אותו לבן אדם מאושר? מסתבר שלא, כי מיד עם זה שהוא זכה בפרס נובל, הוא התקשה להתמודד עם הביקורת שנמתחה עליו לאחר שזכה בפרס, כנראה בכלים לא הכי נקיים, בוא נאמר כך. כי תמיד היו חשדות שהוא כשוודי כן היה מעורב באיזשהם תככים או במלחמות של המוניטין ותהילה בין האנשים. והשמועות שנפוצו בשוודיה גרמו לכך שנלקח ממנו שמו טוב. אז תהילה הייתה לו, כסף היה לו, אבל שם טוב נעלם לו. ואני כאן כתבתי בדיוק כפי שמביאים את הסיפור שלו בוויקיפדיה ובכל המקומות של הפרסום, כי כשאני קראתי את זה, נדהמתי והרגשתי לא טוב. אדם היה מאושפז בבית חולים, ושם עשה לעצמו חרקירי בעזרת המספריים. כלומר, מה יכול להיות נורא יותר מסיכום וסיום חיים שאמורים היו להיות חיים מאושרים של תהילה ושל אושר. אדם קצת פחות דרמטי מבחינה זאת, אבל מי שמכירים בכל העולם את היצירות שלו
ואת הסרטים שנעשו על פי יצירות שלו, ועל החיים המאוד מיוחדים שלו. זה הסופר האמריקאי ארנסט המינגווי. הוא חלם על פרס נובל. לא רק פרס נובל, הוא חלם על ההוקרה ותהילה וכסף. המטרה האישית שלו הייתה להוכיח להורים שלו ולסביבתו שהוא אכן ראוי לפרס, שהוא אכן ראוי להיות מקובל בעולם הזה. ומה שמעניין, כשזכה בפרס, וכאילו היה אמור כבר להרגיש בשיא האושר, זה לא עבד ככה. להפך, הדיכאון שהיה בו גם לפני כן, רק דרדר אותו להיות עוד יותר אלכוהוליסט ממה שהיה כבר קודם, ובסופו של דבר, השנים האחרונות לחייו, הוא הלך לעולמו איש צעיר, בסך הכל גם בעצם 61 שנים היה עלי אדמות. אבל כשנתיים האחרונות הוא כבר היה כל הזמן כמעט שרוי בתיכאון עמוק. לא לכך כמובן פילל, ואני בספק רב אם זאת הייתה המטרה שלו. אבל שוב, המטרה הייתה לא רק ליצור את היצירות ולהביא לנשים את הידע שלו ולשתף אותם, אבל גם לזכות בפרס, בכסף, וכמובן אצלו לקוחות וקהל של הקוראים שלו. טוב, אז די היום עם המקרים כל כך מצערים, ואני אספר לכם סיפור שונה לחלוטין על הגברת מריה גופרט-מייר, שנולדה ב-1906 בגרמניה, והייתה בת יחידה לפרופסור לרפואת ילדים, והוא היה איש משכיל במיוחד, ומילדות אמר לה, ותזכרו את זה, זה יהיה מצחיק בסוף הסיפור שלה, שהוא לא מצפה ממנה שהיא תחיה חיים של עקרת הבית. עקרות בית יש רבות, אבל הוא רצה ממנה שתמצא איזושהי משימה בחיים שלה, מהות את חיים שלה. ומה שהיא אהבה מגיל צעיר, זאת הייתה פיזיקה. ואותם השנים שהמדעים בשביל נשים היה למעשה גן סגור, היא כבר למדה והצליחה מאוד, ושם גם בלימודי פיזיקה היא פגשה את בעלה לעתיד, האמריקאי בשם מאייר. הזוג הצעיר התחתן, וב-1930 הם שניהם הרגישו שגרמניה זה לא מקום טוב להיות לאנשים בעלי מצפון, בעלי חשיבה דמוקרטית ואהבת אנוש, והם עזבו את גרמניה לארצות הברית. וכשהם הגיעו לשם, הוא מיד התקבל לאוניברסיטת בלטימור, כאשר המשכורת שלו, שימו לב, הייתה פי ארבע נמוכה יותר מאשר בגרמניה. כלומר, הוא עזב ב-1930 עוד לפני עלייתו של היטלר לשלטון, אבל כבר הרגיש עניין של המוסריות ושל התוכן חיים הרבה יותר חשוב לו מאשר המשכורת. ומה עם גברת מאייר? גופרט מאייר, היא כבר הייתה נשואה באושר לבעלה, והם לשני ילדים חמודים, בן ובת, שאף גדלו אחר כך לאנשים מאוד מכובדים בעולם הזה, ואוהבים את האבא ואימא שלהם, אבל היא גם הייתה פיזיקאית ממש מהדרגה הגבוהה ביותר שאפשר היה לתאר באותם הזמנים. אז כמובן שלה גם נתנו משרה כפרופסור באוניברסיטה לפיזיקה. עם תנאי אחד, אף פרוטה. היא לא קיבלה שום משכורת. היא הייתה מתנדבת, כי בתור אישה של פיזיקאית, באותם שנים, עם יחס לנשים, היא אישה היה בכלל שהיא תקבל ולו משהו מבחינה כספית. 9 שנים היא למדה שם, עזבו אחר כך לניו יורק, והייתה באוניברסיטת קולומביה, ותנחשו מה? שוב, היא נשארה עקרת בית, שעבדה בהתנדבות עם התחביב שלה, שנקרא פיזיקה עיונית, ובאותם השנים היא כבר הגיעה להמצאה בפיזיקה עיונית, שתביא לה אחר כך פרס נובל, כי היא אישה שלא רק בניסויים עבדה, אלא בעיקר בתחומים הכי, מה שנקרא, גבריים בפיזיקה, פיזיקה עיונית. אחר כך, בזמן המלחמה,
היא התנדבה לפרויקט מנהטן. אתם יודעים שזה הפרויקט של פיתוח פצצת אטום. והתרומה שהייתה, שלה הייתה חשובה מאוד למיזם הזה, ואחר כך עוד 6 שנים היא עבדה גם במעבדות וגם בהוראה, ותנחשו מה? הכל בחינם. אז כשהיא זכתה סוף סוף ב-1963, בגיל 57, היא זכתה סוף סוף לפרס נובל ולהוקרה בינלאומית, וסוף סוף זכתה גם לכסף. אז היא אמרה, אני מוזר לי מאוד לגלות, השחייה בפרס הייתה הרבה פחות מלהיבה מהעיסוק בעבודה עצמה. ואתם יודעים מה כתבו בארצות הברית, קודם כל, כולם ראו שהיא אישה יפהפייה, באמת הייתה אישה שנעים היה לדבר איתה, אישה שהייתה יפה, רחוקה מאוד מאותה סטיגמה של נשים פיזיקאיות שהן צריכות להיות לא לבושות ובודדות ועריריות וכל מיני דברים. יש לכם פה אישה, אם ועקרת בית. אז כולם כתבו, הנה עקרת בית שזכתה בפרס נובל. רק שכחו שוב לציין שאותה עקרת בית למעשה בהתנדבות עבדה שנים רבות בתור פרופסור לפיזיקה באוניברסיטאות בארצות הברית. אבל היא הייתה מאושרת, היא קיבלה אישור למה שהיא עשתה. ועוד סיפור אחד שכבר מכניס לנו כאן כמה מושגים. גם אצל מריה גיופרט-מאייר כבר אפשר לציין קודם כל ענווה. היא עשתה הכל גם מתוך עניין, אבל תמיד מתוך צניעות וענווה אמיתית. אבל גם אני רוצה פה לספר סיפור של ענווה, תזמון ועיתוי, שלמדתי מאדם שהכיר את זוכה פרס נובל, מרשל וורן נירנברג, היהודי הביולוג מארצות הברית, שזכה בפרס נובל על אחד התהליכים לגילוי של הגנום האנושי. אבל הסיפור שאני אספרת לכם זה משהו שקשור בתהליך השחייה. מה מביא אותנו למקום הנכון וברגע הנכון, ומה נדרש מאיתנו לגלות את התכונות שלנו באותו רגע נכון. הסיפור הזה נכתב בספרו על ידי פרופסור לכימיה אישטן הר גיטאי, אדם יקר מאוד שכתב המון והכיר כמעט כל חתני פרס נובל בכימיה, והוא הכיר את מרשל וורן נירנברג, אדם בעל ענווה מאוד גדולה. אבל הסיפור הלך ככה. ב-1961 הייתה ברוסיה כבר תקופת ההפשרה, ובאותה תקופה פתחו קצת את גבולות, את מסך הברזל של רוסיה, והזמינו לכנס בביולוגיה או בכימיה את גדולי המומחים מכל העולם, כי סוף סוף התחילו לדבר בגלוי גם על הגנטיקה. ורוסים כל כך רצו לעשות את האירוע הזה מרשים, שהזמינו כמעט את כל הגדולי העולם במדעים באותה תקופה, ונתנו לזה חשיפה ופרסום מאוד גדולים. והגיעו אכן מומחים, ולכל מומחה גדול, וכיוון שהיו רבים, אז נתנו גם, אתם יודעים, מושבים במקביל. כאשר למישהו שהוא בעל השפעה נתנו האודיטוריה או העולם הכי גדול, ולכמה אנשים שככה לא היה להם שם באותה תקופה מי יודע מה ידוע, אז נתנו להם כמה חדרים צדדיים עם המושבים והרצאות במקביל. אז באותה תקופה מרשל וורן נירנברג היה בן 34, אסיסטנט הוראה באחד האוניברסיטאות, שגדל באזור של העוני, של המהגרים יהודים בניו יורק, ופשוט אהב מאוד את מה שהוא עשה, אהב ועשה את זה מכל הלב, והוא הגיע גם לכנס, כי מתלמד עדיין, אסיסטנט, ולא נתנו לו הרצאה בעולם הגדול, נתנו לו איזו הרצאה בחדר קטן מאוד, והגיעו להרצאה על פי הרגיטאים, או 3 או 4 אנשים, אפשר היה לספור אותם על ידי אצבעות, של יד אחת. נו, אפשר היה מה לומר, שזה כישלון. מי יקשיב לך? אתה מכין הרצאה, ולא מגיעים אנשים, אין לך למי לספר, אין לך על מי לדבר. אבל יש משהו אחר, יש עניין בחיים, ויש רצון לשתף את מה שאתה עשית. ומרשל וורן
עשה זאת, הוא העביר הרצאה כאילו הוא באודיטוריום הגדול, בעולם הגדול ביותר, בכל העניין, בכל הלהט, והוא לא ידע דבר אחד, שאחד האנשים הצעירים שנכח בחדר ושמע אותו, היה אסיסטנט של אחד מזוכי פרס נובל הגדולים בפענוח גנום, והוא שמע את ההרצאה, ומיד אחרי ההרצאה, רץ לטלפון וצלצל לארצות הברית, ואמר לפרנסיס קריק הגדול והמפורסם, שמעתי משהו שזה פיצוץ של הרצאה, זה משהו שמשנה את כל מה שידענו, אתה חייב לשמוע אותו. וזה היה פרס נובל. וככה לפעמים אנשים שחושבים שהם לא מגנטו עליהם את ה, נגיד, קהילה גדולה או קהל רב, אלא פשוט ברגע הנכון, מתוך ענווה ועניין, דיברו לאותו אדם היחיד שיכול היה לעזור להם באותו רגע לקדם את העניין שלהם. ובאמת, כפי שאני ציינתי, הוא חי חיים ארוכים, מרשל וורן נירנברג, היה אדם צנוע מאוד, ותרם הרבה מאוד להשכלה ולהשכלה של הצעירים בארצות הברית. אז זה היה חלק של הסיפורים כלליים, ידועים ופתוחים לכל. והיום יש לי חודש מיוחד בחיי, ואני רוצה בפעם ראשונה לשתף אתכם במשהו הרבה יותר אישי, ומאיזשהו רגע שהיה בדיעבד אחד הרגעים המקוננים בחיי, ואולי החשובים ביותר בחיי, שקשור לסבא שלי, זכרונו לברכה, יוסף סלבצקוי, שהוא היה יליד של השנים המיוחדות, הוא נולד, והשנה סוף סוף אני יודעת, בוודאות, סוף סוף מצאתי מסמכים, שאכן נולד במולד הפניקס ב-1890, כאשר בא דור של אנשים שהחיים שלהם היו לא פשוטים, אבל הייתה להם תחושה של שליחות ויכולת נבואית מאוד מפותחת. אז למרות שסבא שלי, זיכרונו לברכה, נולד בתחום מושב, בעיירה קטנה מאוד יהודית באוקראינה, לא זכה להשכלה, והחיים שלו היו קשים במיוחד. בגיל צעיר הוא גויס לצבא הצערי, ובזמן מלחמת עולם הראשונה הוא לחם בחזית. וכל דבר שהוא עשה בחיים, הוא עשה עם כל הלב, ועם כל העוצמה וגבורה, והוא זכה לעיטור הגבוה ביותר שהיה אז אפשרי, זה 4 עיטורי גיאורגי, שזה העניק לו למעשה את זכות לחיות גם בערים הגדולות בקייב, וזכות גם ללמוד שילדים שלו יוכלו ללמוד באוניברסיטאות. אבל הוא הבין שמשטר הצארי תם זמנו, ובכל הלב תמך במהפכה הראשונה הדמוקרטית של פברואר ב-1917, אבל מיד עם המהפכה השנייה הקומוניסטית, הוא הבין, איש נביא היה, שעם משטר הזה הוא לא רוצה שום שיתוף פעולה. הוא שנא את המשטר הזה. הוא חלם על יום שהוא יעבור מן העולם. והוא לא רוצה שיתוף פעולה איתו בשום פנים ואופן, והיה גם נכה מלחמה. וזה העניק לו זכות לעסוק משהו. היו אומרים פה, שהיה יוזם זעיר. הוא פתח מספרה קטנה בביתו, וידע לעשות אנשים מאושרים בזכות זה שהם הסתכלו בראי ואמרו כמה שאני יפה. היה לו פשוט יכולת לתת לאנשים את המראה, להעניק להם מראה הכי יפה שבעולם. אבל לא די בכך. עם כל אדם שהיה אצלו במספרה, הוא גם דיבר. ודיבר על כל הדברים, כולל פוליטיקה באותם התקופה. והוא דיבר דברים שאף אחד לא ידע איך לעכל את זה, על זה שהמשטר הזה יעבור מן העולם, או על זה שאנשים יגיעו לחלל, על כל דבר שראה את העתיד, וכמובן על זה שילדים שלו יחיו בישראל, בארץ ישראל, וזה היה החלום הגדול שלו לכל המשפחה. סבא שלי לא הגיע לראות את רוב הדברים שחלם עליהם וראה אותם. הוא הלך לעולמו די צעיר, ב-1961. טוב, סבא שלי הלך לעולמו,
וכאילו שהסיפור תם ונשלם. אבל בשבילי הוא התחיל ב-1974. במרץ 74 היינו כבר בדרך לארץ, חיכינו כבר לאישור הסופי שלנו לעלייה. ואתם יודעים, מטבע הדברים באותה תקופה חששנו מאוד מפרובוקציות. וגרנו בבית מבודד כזה, ואבא ואמא אמרו לי שבשום פנים ואופן אני לא פותחת דלת לאף זר, כי לא יודעים מה יעשו לנו. ויום אחד היה צלצול בדלת, הסתכלתי, הצצתי, וראיתי איזשהו אדם מבוגר, אוקראיני, פשוט וחביב. לא יודעת מה היה הדחף שלי, עשיתי משהו בדחף רגעי, אמרתי אני פותחת לו את הדלת. פותחת דלת ושואלת אותו, כן, מה אתה מחפש בבקשה? אומר, את יודעת מה, פעם היה פה ספר, הייתי פה אצל ספר, אני לא מכיר, אני ניר אחרת, ופעם הגעתי פה בענייני עבודה, ואני זוכר איזה איש היה, איזה דברים דיבר, הוא פקח לי עיניים, הוא שינה את חיי, אני רוצה לראות אותו שוב. אמרתי לו, סליחה, סבא שלי כבר 13 שנים לא בחיים, הוא כבר הלך לעולמו. והאיש כמעט בכה ואמר לי, את יודעת מה, כל השנים האלה אני טיפחתי חלום שיום אחד אני אגיע לכאן ואגיד לו תודה רבה. ואני בכיתי. וגם היום אני בוכה כשאני מספרת את זה. כי אתם יודעים, להיות סתם ספר, מה זה ספר בסך הכל? זה לא חתן פרס או משהו. אבל להעניק לבן אדם תחושה ש13 שנים לאחר מותו של אותו איש, מישהו יגיע הביתה ויגיד לנכדתו, זה היה איש ששינה את חיי רק ברגע אחד, ככה. זה שעשה לי תספורת ופקח לי עיניים על המשטר ועל החיים ועל כל הדברים. טוב, הסיפור הזה מלווה אותי, ואני מודה לסבא, אחד הדברים שאני חווה לו, זה שהוא העניק לי את השם שלי. כשנולדתי, הוא אמר להורים שלי, אתם יודעים מה, היא חייבת את השם בינלאומי, כי תהיה לה קריירה בינלאומית. איך ידע זאת? לא יודעת, אבל היום אני ממש מודה לו ולהורים שלי. וכאן הסיפור שאני חשתי בימים האלה, איך הדברים פתאום חוזרים במעגלים. והמעגל כזה, אבא שלי הלך לעולמו לפני 13 שנים. אנחנו הגענו ארצה כשהוא היה בגיל 53, ומורה לפיזיקה שזכאי היה כבר בפנסיה בעיר שלנו. ובעיר שלנו בקייב אהבו אותו מאוד, ולהגיע בגיל 53 ללא שפה עברית ולהיכנס לבית ספר, זה כמעט בלתי אפשרי היה. אבל שני ההורים שלי עשו את זה, וגם אבא שלי עשה את זה, ונכנס ולמד בבית ספר ריאלי. הפך למורה לפיזיקה, והשפה זה לא היה החלק החזק שלו, החלק החזק שלו זה היה פיזיקה. ושוב, כמו שסבא שלי, גם אבא שלי בזמנו ויתר על הקריירה, ואמר, כשהציעו לו להיות בפרויקטים של הפיזיקה האטומית וגרעינית ברוסיה, כי הוא היה תמיד מצטיין ומבריק, הוא אמר לו, עם המשטר הזה אני לא רוצה שום שיתוף פעולה. ולכן הפך למורה. ובאמת היו לו תלמידים רבים בכל העולם בסופו של דבר, עם פתיחת הגבולות. אבל כשהגיע ארצה, לימד בריאלי. אז אני ידעתי שאבא אהב ללמד בריאלי, והכל היה, הכל אהבו אותו. אבל החודש, 13 שנים חלפו מאז שאבא שלי הלך לעולמו. ואני אף פעם לא סיפרתי סיפור על הסבא לילדים שלי. אבל החודש פתאום מצלצל הבן שלי, הבן הגדול שלי, ואומר, אמא, בטח את תרצי לדעת משהו. מה? בענייני עבודה הייתה לי פגישה מקרית עם איזשהו איש בתחום העבודה שלי, והשיחה התגלגלה, ונודע לו שאני יליד חיפה. אז הוא שאל, אולי במקרה למדת בריאלי? אני הייתי לו, אמר הבן, לא, אני לא למדתי בריאלי, אבל סבא שלי לימד בריאלי. מה השם של סבא שלך? בוריס לבוצקוי. ואז איש אמר, וואו, זה הבוריס הסלובוצקוי האגדי? זה המורה שנתן לנו את האהבה שלו? אז אתה הנכד שלו? הוא אומר לי, אמא, 13 שנים כבר סבא לא איתנו, תראי מה קורה. ואז סיפרתי לו את הסיפור, שהוא חוזר כנראה כאיזשהו תקליט,
כי מופנם, למרות שאני, שוב, אני מדגישה, לא סיפרתי את הסיפור על סבא יוסף לילדים שלי. אבל הוא חזר אליי, ואני חייבת כאן לומר עוד משהו. אבא שלי, כמו שסבא שלי, לא חיפשו את זה. הם לא חיפשו בחיים את התהילה ולא את הכסף. כי העבודה שעסקו בה לא הייתה ממש רווחית. אבל הם עשו את זה עם כל הלב. ואיפה שלאבא שלי, זכרונו לברכה, לא היו מילים מספיקות בעברית, הוא נתן את כל הרצון הטוב שלו לחינוך הילדים, וכנראה שהרצון הזה נפל על קרקע פוריה. אז איזה מסתבר, סיימתי את החלק השני, שזה חלק האישי, ואני עוברת לחלק השלישי ולפיתוח הגישות שאני אימצתי לעצמי במהלך חיי, ואני מקווה שאולי את מישהו זה עניין גם לשמוע. אחד הדברים שאני עוסקת בתחום העבודה שלי, זה פיתוח של גישה של ארבעת היסודות, שכולנו למעשה בנויים או מורכבים בפעולות שלנו מארבעת יסודות, כאשר אש מבטא את הרצון, אנרגיה וכוח המניע שלנו. אדמה נותנת לנו אפשרות של פעולה, עשייה ומעשה. אוויר אומר לנו איך אנחנו מפתחים את החשיבה שלנו, שפה, תובנות. ובסופו של דבר, בסופו של כל תהליך של הבנייה של משהו חדש, או יצירה של משהו חדש, או תכנון התוכניות שלנו, בא השלב של המים, כאשר אנחנו ברגשות שלנו מרגישים האם אנחנו מאושרים, ומאושרים זה תמיד פסיבי, זה תמיד סביל, כי אושר זה משהו שאנחנו לא יכולים ליצור את התחושה הזאת בעצמנו. אנחנו פשוט מקבלים אישור מאושרים על כך שעשינו משהו שהוא מתאים לאותה תקופה שאנחנו חיים בה ולאותו ייעוד שאיתו אנחנו הגענו לעולם. ואז יש לנו תחושה של רגש ששוטף אותנו ומעניק לנו את השמחת החיים, שזה במשהו שאנחנו מעניקים אז לכל הסובבים אותנו ולכל העולם. אז בדומה לארבעת היסודות, אני השגתי לעצמי מין תהליך מה אני מצפה מעצמי כאשר אני ניגשת לפרויקט כלשהו או לעבודה כלשהי. אז קודם כל אני חושבת, האם יש לי עניין בכך? האם יש לי רצון, דחף, אנרגיה, משהו פנימי שאומר לי, אני דוחף אותך לעשות את זה. ואם אני מרגישה את הדחף הזה, אז אני עוברת לשלב הבא, והשלב הבא זה עבודה. עבודה, עשייה. איך לעשות את זה, להגשים אותם הרצונות, אותו כוח מניע שגרם לי לצאת לפרויקט מסוים. זה פעולה, עשייה, מעשה, זה דורש המון השקעה, כוח, לפעמים זה מתיש. ואחר כך שלב של ענווה, שהוא חשוב במיוחד, כאשר בשיטת נעשה ונשמע, אנחנו עושים משהו, ואז אנחנו שומעים בפנים, האם באמת ההבנות שלנו או תובנות שלנו הביאו לנו את אותה תחושה של השתייכות, שייכות לרגע. האם יש גם מסביבנו עוד אנשים שזקוקים למה שעשיתי, האם אני יכולה להסביר להם, והאם אני גם יכולה לשמוע מהם, מה הם עשו, כי גם הם עכשיו באותה תקופה קרוב לוודאי מגיעים לרעיונות דומים, ורק ביחד נוכל בסופו של דבר להגשים את החלום שיהיה גם לטובתי, אבל גם לטובת הסובבים אותי. ואז באה עין הרביעית, וזה מה שחשוב לי, כי אני עוסקת בעיתוי, בזמן, בעת. כי כל דבר שהוא עשוי בעיתויו, הוא יכול לתרום לאנושות. אבל כל דבר שנעשה בתקופה לא מתאימה, הוא הולך נגד כיוון הזרם, והוא יכול להזיק. אז אנחנו לומדים מהקוהלת, לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. ועיתוי זה דבר מאוד עקרוני לכל אחד ואחד מאיתנו. כי כשעבדנו ועברנו את כל הדרך הזאת של רצון ועבודה, וענווה להבין שיש מעלינו עוד כוחות גבוהים יותר, או יש בסביבנו עוד אנשים שעובדים במקביל לנו, וגם להם צריך לתת את הכבוד הראוי להם, לבטא את מה שהם חושבים כהישגים שלהם. רק אז אנחנו יכולים להגיע לעיתוי הנכון.
אז מה שאני אמרתי, שבדרך להצלחה ולאושר, בשיטת ארבעת העיינים, אנחנו בסופו של דבר מסוגלים להפוך את העין, שזה עבודה, לאושר, שזה אישור שבה, שישלמנו את כל התהליך, ואנחנו מרגישים בסופו של תהליך את עצמנו מאושרים עם אישור. ומי שזוכה לכך, יודע שבאותה תקופה אנחנו מגיעים לשיא של השלימות עם עצמנו ועם העולם. אולי יש רגעים כאלה בודדים בחיים, אבל אני מאחלת לכל אדם שיוצא לדרך לאמץ את זה, כדי ולו פעם אחת לחוות את התחושה הנהדרת והסוחפת הזאת. אז על כך כתב בזמנו פרנסיס בקון, לבחור את הזמן הנכון, העיתוי, פירושו לחסוך בזמן, ועדיף לא לעשות כלל מאשר לפעול ברגע הלא מתאים. אז ברגע שסיימנו את כל התהליכים, אנחנו גם נותנים כבוד לסובבים אותנו, על ידי כך שאנחנו משווים את המיקום שלנו בעשייה, ביחס לכל האנשים שהולכים איתנו לדרך, ואם אנחנו יכולים לאמץ את זה, אנחנו נגיע לתחושת האושר. אבל אם אנחנו יוצאים לתחרות איתם, או לתחרות עם הזמן, אנחנו עלולים שלא להגיע לתוצאה של האושר, וחס ושלום להגיע לאותם התוצאות שחוו או המינגווי, או מה שסיפרתי על החתן הפרס הנובל השוודי. אז מה שאני עוסקת, וזה מה שאני מזמינה אתכם לראות בעבודות שלי, זה תובנה מירמיהו, גם חסידה בשמיים ידע מועדיה. כי חשוב מאוד לדעת לנו לא רק את כל הבשר של עבודה, אלא גם להיות מחוברים עם אנשים אחרים, עם הזמן, עם העיתוי שלנו, ולדעת מתי המועד לחשוף את הידע שלנו, ומתי המועד דווקא להיות מכונסים פנימה ולעשות עבודה על עצמנו, או להמתין עד שאנשים אחרים מסביבנו גם יגיעו לאותם התוצאות ויהיו מסוגלים לשמוע ולהבין אותנו. אז מה שרציתי להביא כאן לקראת הסיום, זה הפרק מתהילים. מונה מספר לכוכבים, לכולם שמות יקרא. אנחנו בעבודה שלנו על הזמן ועל התזמון ועל היכולת שלנו של עיתוי נכון, מבינים גם שחלק מהדברים שעלינו ללמוד זה גם חוקי התזמון ועיתוי, ולדעת שכל הדבר שאנחנו עושים חייב להיות גם בעיתו ובתזמון הנכון עם אנשים האחרים. ועל כך אתם יכולים לקרוא הרבה יותר דברים באתרים שלי ובספרים שלי. ואני כאן מביאה לכם את האפשרות לגשת כל הספרים שלי על כך, על העיתוי והתזמון ועל הבחירת הנכונה לפעילות. כתבתי באתרים שלי בעברית ובאנגלית וברוסית בשלוש שפות, והם פתוחים לקהל, רוב הספרים שלי, ואני מזמינה אתכם לראות את זה, להיכנס לאתר, ופה אפשר על ידי לחיצה על כל שם של הספר, לראות את הסרט על הספר, וגם לקרוא את הספר עצמו, ולהיכנס לדפים גם באנגלית וגם ברוסית. פתחתי את זה הכל לקריאה של קהל הרחב. וגם חשוב מאוד, רציתי עוד כאן להוסיף את האפשרות להיכנס לסייטים באקדמיה אדיו, בסייט שהוא אקדמי, ושם אני פתחתי את הדפים לקריאה של המומחים, וגם ליוטיוב, וגם אשמח מאוד אם תוכלו לחתום כמנויים על האתרים שלי. אז אנחנו מתקרבים לסיום, וממש בסיום אני רוצה להזכיר עוד כמה מילים, בשתי מילים ממש, על הספרים באנגלית
של הפסיכולוגיה טרום לידה, ועל הגישה של whole self approaches, שנעשתה על ידי אנשים יקרים גם מיוון, דוקטור אולגה גוני, גם בארצות הברית ג'ון טורנר, והולנד אשתו טרויה, שכותבים ספרים על החשיבות שלנו להיות כבני אדם אוהבים, גם בצלבים של כשאנחנו עדיין עוברים או לפני לידה, או בשלבי של התינוקות שלנו, כי כל אדם יש לו את הייעוד שלו והעיתוי שלו לבטא את עצמו, ואם אנחנו נוכל ללמוד לכבד את זה, אנחנו נזכה לחיות אנשים הרבה יותר מאושרים, עם עין ועם א'. אז אני אשמח מאוד אם תוכלו להצטרף ולקרוא את הספרים ולשמוע את ההרצאות הפתוחות שלי, ואני אשמח אם זה יעזור לכם לחיות גם יותר מוצלחים בעבודה שלכם, וגם יותר מאושרים בחיים המשפחתיים שלכם, וגם שתזכו שילדים ונכדים שלכם יום אחד יגידו, אמא או סבא, אתם עשיתם משהו שראוי להיזכר בדורות הבאים. אנחנו מכבדים אתכם ואנחנו אוהבים אתכם. זה מה שאני מאחלת לכם בכל הלב. ושיהיו לנו חגים, חגי תשרי מוצלחים לכולם. אז להתראות וכל טוב לכם. סלבה, אני מעבירה שידור אלייך. כן, כן, אני עכשיו צריכה, מה אני אמורה, דקה, איך אנחנו חוזרים. New option, דקה, אני רוצה עכשיו... כן, לצרף את עצמי גם כן, אז שנייה, שנראה גם אותנו, אז כן, אז זהו, אז אני רוצה להודות לכל מי שצפה בנו, הסרטונים יישארו בקבוצה, ותודה לכל המרצים המדהימים שבאו לחלוק את הידע שלהם, על מנת שאתם תתפתחו, תרכשו עוד כלים להצליח בעסקים ובחיים. אז אני מאחלת לכם שנה טובה, ושאנחנו ניפגש גם באירועים הריאליים, לא רק בדיגיטלי. וזהו, אז בינתיים להתראות לכולם, אתם מוזמנים לשתף, לחזור על ההרצאות, כי אני בטוחה שיש המון מה ללמוד. אז תודה, תודה ליזה, המון תודה, הייתה הרצאה, חבל על הזמן, וואו כזה, זה באמת פעם ראשונה שמעתי את כל התכנים שלך, אז מדהים, ממש מתאים איך בעצם, במקום מילה שיווק זה בעצם לבנות מוניטין, ואז שיווק זה כבר מעצמו יקרה. אז, אז באמת המון המון תודה, ולהתראות. שלום, ביי ביי.